תודה רבה לרונן בר, תודה רבה. תנו לו תשורות, האיש עושה עבודת קודש. כמובטח, נראה עכשיו קטע קצרצר מתוך חיות אדם. אנחנו נכיר פה את קלר, קלר התרנגולת שחיה בכלוב צר, יחד עם עוד שתי חברות, החיים שלהם נוראים, הצפיפות, המקור החתוך, הרגליים המעוותות, הם עכשיו מעולם לא פגשו קרקע אמיתית, הם עכשיו אחרי הנשרה כדי לנסות לעודד אותם להטיל ולקלר נמאס, היא לא יכולה יותר, והיא מחליטה לבקש, יש בהצגה ילד אוטיסט שהוא גשר בין בני אדם לבעלי החיים, הוא מבין את שפתם והוא מצליח לתקשר איתה, והיא מחליטה לבקש ממנו שיחביא את הביצה שהטילה הרגע כדי שבעל החווה ייקח אותה ויוביל אותה לשחיטה. מה שנראה עכשיו זה שלוש הדקות האחרונות בחייה של קלר, הלוא היא כרמל נצר, בבקשה. בקושי זוכרת את הפעם האחרונה שחייכתי. לפני איזה חודש בערך היה לי מין רגע כזה של אושר. בקושי זוכרת אותו, אבל היא זוכרת שפתאום נכנסה איזה רוח גרירה כזאת אל הלול שקיררה אותי. פתאום הרגשתי הרגשה מוזרה. הרגשתי חופשייה. כן? הרגשתי חופשייה. הרגשתי שאני יכולה למתוח את הרגליים ואת הידיים שלי ולעוף. באמת לעוף. ונחתתי בתוך שדה ירוק אמיתי כזה, כמו שתרש והבנות סיפרו לנו עליו, ועמדתי בחוץ סקופה ונשמתי, ויכולתי ללכת לאן שאני רק רוצה, ולחפש אוכל איפה שאני רק רוצה, וכל הטעמים והריחות, והיופי שיש לעולם הזה להציע, היו גם שלי לרגע אחד, והיה שם גם גבר אחד, כמו שרק יכולנו לדמיין עם נוצות שחורות מבריקות כאלה וקרבולת אדומה כזאת. והוא ניגש אליי בג'נטלמניות עם החזה מתוח, והוא אומר לי, קק דוד זו. זה מה שהוא אמר. הוא לקח אותי ופתאום התחלנו לרקוד. רקדנו ורקדנו, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. הנה, ופתאום הבנתי שאני לא יודעת מה לענות לו. אני לא יודעת לאן ללכת או מה לחפש לאכול, אני לא יודעת לבחור את הדברים האלה בשביל עצמי, כי תמיד בחרו אותם בשבילי. הוא נעלם. אני רוצה לזכור את ההרגשה הזאת של החופש, כי היא הולכת ונעלמת לי, היא נמוגה לאט לאט כמו האור העלוב הזה שמאיר אותנו. אסתי, קחי את הביצה ותני אותה לילד. טוב, אני לא יכולה יותר. זה פעם ראשונה שאני יכולה לבחור ואני בחרתי. תני אותה לילד. אין לי כוח יותר.
שמרי על לילי. כן? אני החלטתי. תודה, אסתי. תודה.